אני פה עוזר במה שאני יכול, בא לתרום דם, ואני מזמין את כולם לבוא ולתרום במה שהם יכולים. הגענו פה היום שלושה חברים לתרום דם, לתרום במעט ממה שאנחנו יכולים כרגע. תור ארוך מאוד, עומדים פה כבר שעתיים פחות או יותר. התור עוד לפנינו, אבל בסדר, מחכים. אני עומדת בתור לתרומת דם, ואני פשוט בוכה. העם שלנו, כשאני עומדת בתור ואנחנו מגיעים, המאות, כל הסוגים, ולא שואלים אותנו, הדם שלך, סליחה, זה של שמאלני, או אולי הדם שלך של ימני, אולי חרדי, דתי או חילוני, כולנו תורמים. והדרבים שלנו מתערבבים אחד בשני, אנחנו עם אחד. ואנחנו הגענו לכאן שלוש אנשים, שלושה אנשים, אנחנו מרוסיה, בארץ שנה וחצי, ובהתחשב במה שאנחנו לא יכולים לשרת כרגע, משום שיש לנו גיל קצת מבוגר, אז גם צריכים להשקיע משהו במדינה, בעזרה, לתמוך באנשים שלנו. אני עכשיו עוזרת, ואני חושבת שזה מאוד, מאוד מאוד חשוב, וכל בן אדם צריך לעזור במצב הזה. עומדים אולי שעתיים פלוס מינוס, זה לא חשוב כמה זמן. באתי לתרום דם לאור המצב. עם ישראל פה לא יכולים להכיל את הזה, מחזירים אנשים הביתה מרוב שעמוס. הרי עם ישראל נמצא במטבו, מאחד לשני, מעוגות, משתייה, מהכל, לא חסר כלום. ושהשם ישמור על עם ישראל, ושנחזור כולנו להתחזק ולאהוב אחד את השני ולראות את הטוב אחד בשני. עכשיו השם מראה לנו שהדם שלנו זה דם אחד, ואנחנו צריכים להיות ביחד, להתחבר, לא לחכות לרגעים האלה. אני אוהב את העם שלנו, בהצלחה, ושהשם ישמור על כולם. במיוחד על השבויים והשבויות, החיילים והחיילות, כל תושבי הדרום, ממש זה... השם מרחם עלינו, הרבה תפילות ומעשים טובים.